בוקר טוב, אדוני הנשיא. בוקר טוב ומבורך. מזל טוב. תודה, מקרב לב. למרות שזה בכלל לא יום ההולדת שלך. מה אכפת לך? יש שניים באותו בוקר. לא, מה התאריך? מה הסיפור? אני נולדתי בקו באב. כשמתרגמים את זה ללוח הלא יהודי, זה יוצא כל פעם בתאריך אחר. אז החליטו לקבוע גם תאריך לועזי, שזה 16 לאוגוסט. בסדר, אז נחגוג היום. נחגוג היום, כן. השעה רק 9, פרס הספיק כבר לאכול ארוחת בוקר, לשולחן הקטן הזה לעבור על העיתונים, גם מהעולם, לכתוב הקדמה לספר, להדפיס נאום, ואפילו את זה. אני מנטר ומותח את הגוף, אני עושה מה שנקרא התעמלות, יותר מאשר כושר. אני עושה את זה כבר 30-40 שנה, אני לא יודע מה זה כאב גב. מה זה, סוג של ניטורים מיוחדים? כן, ניטורים, מתיחת כתפיים, מתיחת גרון, דברים כאלה. שמע, אולי נספר לך את הכל, אולי יישארו שדות. לא, אבל אני גם רוצה שלא יהיו לי כאבי גב, אז אולי... אני מוכן, בלי טלוויזיה, להפגין בפניך את הכל מאלף עטף. זה לוקח 10 רגעים. זה נעים מאוד. חדר האירוח שבו מתקיים הרעיון כמעט ולא נחשף בעבר לתקשורת. בנוסף אנחנו מקבלים הצצה נדירה למדי אל חדר העבודה הסגפני כמעט, אל הסלון הצנוע, המקום שבו הנשיא חי למעשה את חייו. כאן הוא רואה חדשות, קורא את העיתונים. המקום שבו הוא מתעדכן על החדשות שאצלנו אף פעם לא מפסיקות. מסמך גלנט. נו, אז מה? דבר ראשון שקרה, לא היה דבר כזה. אל תנפחו את זה. יותר גרועים. היה כל הסיפור של אבון. כמה זה נמשך? איזה פילוגים, איזה אשמות, איזה ועדות. תשמע, אלוף פה לא מדבר עם הרמטכ"ל, שלא מדבר עם שר הביטחון. אם לא מדברים, אם תהיה פעולה, אני חותם לך שכולם ידברו, וכולם יעבדו יחד. זה לא מצב שיכול לפגוע בביטחון מדינת ישראל? זה מצב לא רצוי. אז יש תקלה, יש תאונה. מאוד לא נעימה, מאוד לא דרושה, מאוד עושה לנו מצב רוח, צריך לגמור את זה, וזה ניתן. פרשת המשט, יש עכשיו משהו כמו 5 חקירות שונות, לפי ספירה האחרונה שלי. אתה לא חושב שיש פה עודף חקיריזציה? נו, אגיד לך שכן, אז מה? יש לחצים שונים. לא, תשמע. אני אומר את זה לכל ראש ממשלה, גם לראש הממשלה הנוכחי. לעתים קרובות, יותר משראש ממשלה מנהל את המציאות, המציאות מנהלת אותו. אתה אומר שלא הייתה ברירה? תמיד, יכולת לעמוד נגד. היית עוד יותר מרע את המצב. זה הברירה בין רע לרע יותר. אז בחרו ברע. דיברת על ראש ממשלת טורקיה, ארדואן, ש... בכל יום, על כל במה, משמיץ את ישראל, אפילו... בעצם זה התחיל איתך, באינצידנט לא נעים בדבוס. האם מדינת ישראל צריכה לעשות מעשה ולפחות אולי להחזיר את השגריר להתייעצויות? לא. איזושהי סנקציה? לא. אני חושב שהעמדה של ישראל היא חכמה. היא אומרת, אפילו אם טורקיה שינתה את יחסה אלינו, אנחנו לא שינינו את יחסינו. תן להם. תהיה שקט, זה לא נורא. לא מוכרחים כל היום להתחיל את הבוקר עם טופים ועם טוקבק. אני חושב שיש היום בציבוריות הישראלית תחושת אולי חמיצות מאוד מאוד גדולה, של חרדה קיומית של ממש, של אולי הדבר הזה שמחזיק מעמד 60 ומשהו שנים לא יחזיק עוד הרבה. יש דבר כזה, אבל זה לא המיינסטרים. תשמע, אני פוגש בישראל הרבה מאוד אנשים מושרים. בזמן האחרון במיוחד, כמעט ואני לא שומע תלונות. תדע לך, יש מבוכה גדולה מאוד לאן אירופה הולכת. האירופאים מטילים יותר עתיד, יותר ספק בעתידם, מאשר ישראלי צריך להטיל ספק בעתידם. השאלה היא, אם בעוד 87 שנה, שכנראה אתה לא תהיה וגם אני לא, האם תהיה מדינת ישראל? לא צריך להתחייב לפני הזמן, אבל בסדר, כן. היא תהיה מפני שאנחנו עלינו על מסלול שאין לו סוף. אפשר לשאול איזו
משאלה ביקשת? עד 120. שהשיחות יתחיל. אתה מאמין כשראש הממשלה מדבר על פתרון של שתי מדינות לשני עמים, שהוא באמת מתכוון לכך? תראה, אני מסתכל על הממשלה וראש הממשלה. אני יודע שמותחים ביקורת, גם אני יכול למתואר ביקורת. אני גם עושה סיכום צודק. מה שהממשלה הזו, וגם ראש הממשלה, עשו בשטחים, מעורר בכבוד. פעם ראשונה אנחנו מאפשרים לפלסטינאים לבנות מדינה. הודעתו של ראש הממשלה משנה את הרוב במדינת ישראל. הוא צריך להמשיך בהקפאת הבנייה בשטחים? תראה, הוא צריך להמשיך במסע ומתן. אם יתחיל השבוע בשבוע הבא מסע ומתן, כל התמונה תראה אחרת. אתה רואה מצב ריאלי, מעשי, שבו יש הסכם, וישראל, מדינת ישראל מפנה או מחזירה הביתה עשרות אלפי מתנחלים? זה משהו שיכול להתרחש בשטח? אני חושב שישראל יכולה להגיע למתיישבים שני דברים. מי שרוצה להתפנות הביתה, להתפנה... ואלו שלא ירצו להתפנות? אלה שלא ירצו להתפנות, בתוך המסע ומתן, יהיו מרכזים שיאפשרו להישאר לאלה ביהודה ושומרון. תחת שלטון פלסטיני? לא, לא. יהיו שלושה, ארבעה מרכזים תחת שלטון ישראלי, קטנים, שמי שרוצה להישאר ביהודה ושומרון, יישאר במרכזים האלה. יצא לך לשוחח עם אבו מאזן לאחרונה? לא איתו, הוא שלח לשליח. כן, אני דיברתי איתו. הוא רצה לבדוק אם אפשר לעשות יותר. והערכתי שכנראה אנחנו הולכים למסע ומתן ישיר בימים הקרובים. זה האינפורמציה שיש לי. אתה מוצא שיש היום בעיית מנהיגות בישראל, או שאנחנו, כשאנחנו מסתכלים אחורה, אתה הרי מדור הנפילים, אז אולי זה סתם הסתכלות רומנטית למה שהיה פעם? אין בעיה של מנהיגות, יש הרבה אנשים מוכשרים. השתנה העולם, הקשיים יותר מפורסמים. יותר חשופים, איש לרעהו. כשמה, אתה רואה אדם כל הזמן בטלוויזיה, אתה מתחיל לראות, הוא אדם כמוני. ואתה לא שותף לתחושה שיש היום הנהגה שלא יכולה באמת להוביל מהלכים גדולים? לא, לא. אני מכיר את כל ההנהגות, אני זוכר את כל מה שאמרו על כל ההנהגות, וגם לבן גוריון עשו צרות. היו לך תקופות מאוד קשות בפוליטיקה הישראלית. האמנת אז שיבוא יום ותהפוך לאחד המנהיגים היותר אהובים, הכי אהובים בישראל? לא. קודם כל, אני יודע שהייתי האיש הכי קונטרוברסלי בישראל, די אהבתי את זה. תראה, המחלוקת נגמרה בזה שאני מרגיש שצדקתי ממה שעמדתי. בגינה הנפלאה של בית הנשיא עוצרים לרגע ליד עץ עם גזע כפול שמניב גם זיתים וגם תאנים. תציב שאלה. ופרס, כמו פרס, מוצא את מוסר ההשכל המתאים. איש תחת גפנו ואיש תחת עינתו. מתי בכל זאת מרגישים את הגיל? של המדינה או שלי? שלך. אז אני אגיד לך ככה, נאמר שאני מזדקן, אבל המדינה נהיית יותר צעירה, אז אני עושה ממוצע בין שלנו. אפשר לומר שזה התפקיד שהכי נהנית בו בכל הקריירה השירה שלך? כן, כן, כן. לא הייתי מתחיל בו. זה שהטמפרמנט שלי לא היה עומד בזה. אבל זה יופי של תפקיד לסיים בו. אני לא יודע, אני מסיים. לא, סליחה, סליחה, סליחה. לפעול בו, לסיים. תשמע, יש לי הסכם עם הקודש ברוך הוא. הוא לא מתעסק איתי עם המוות. אני לא מערער עליו. חיים בשלום.